שלום לכל הצופים, שלום לכל הקונים בסין. היום יש לנו אנבוקסינג על שתי מוצרים קטנים ומעניינים. יש לי עוד כמה פתקים בבית וחשבתי לעשות אנבוקסינג גדול על כמה מוצרים ביחד, אבל אמרתי קודם כל אני אעשה אנבוקסינג על המוצרים האלה, כי כנראה שהבנתי נכון ויש פה מוצרים מעניינים, ואז אני אקבל את המוצרים הנותרים ויעשה להם אנבוקסינג בנפרד. בנוסף אני גם עושה ניסוי קטן עם תאורה, אז תגידו לי אם אתם רואים עכשיו יותר טוב או פחות טוב, תגיבו לי בתגובות, חשוב שאני אדע. ובואו נתחיל חברים, נתחיל עם המאוורר של שיומי. כנראה יש פה מאוורר של שיומי שהזמנתי מאתר גיקביינג ב-$4.5, עכשיו הוא עולה פחות. אני אשים לכם לינק לאתר גיקביינג, לגירבסט ולאיביי מתחת לסרטון, שתחליטו לבד איפה לקנות. בואו נפתח את זה. דרך אגב, דיברתי עם הסינים בסקייפ והם אמרו שאנחנו אומרים את השם של חברת שיומי לא נכון. יותר נכון להגיד, לא יותר נכון, בסין אומרים את זה סיומי, משהו כזה. אבל אנחנו נמשיך להגיד את זה שיומי, כדי שאנחנו נבין על מה אנחנו מדברים. כן, זה המאוורר שלהם. זה המאוורר של שיומי, הנה ככה הוא נראה, זה המקורי. אוקיי, יש גם מלא זיופים שעולים $1.50, משהו כזה. והכנתי את הסוללה של שיומי כדי לנסות, ישר לנסות ולהפעיל את המוצר הזה, לראות איך הוא עובד. אם זה באמת נותן משהו, פשוט מחברים את זה, כן, ככה זה נראה. כמו הפנס שלהם גם כן. גומי גמיש כזה, זה גם כן עשוי מגומי, אז נזק זה לא יעשה. אם זה יפגע במשהו, במישהו, נזק זה לא יעשה. בואו נראה, וזה מתחיל לעבוד. באיזה עוצמה אתם הרי לא יודעים, אז אני הכנתי פה נייר מראש, אתם תראו איך זה משפיע על הנייר. שנייה, בואו נפתח אותו. את האמת, וואי, נחמד, לא חזק אבל נחמד, בשביל $4 שווה. שנייה, זה מעיף את הנייר? כן, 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 כן. או שהנה הוא, לא, זה הוא נתקע. כן, זה מעיף את הנייר. ועיף את הנייר. כן, נחמד מאוד חבר'ה, וזה גם לא כואב, בואו נעשה ניסוי. כן, זה באמת, זה גומי, זה לא יכול לעשות לכם נזק, נחמד, אפשר פשוט לשים בצורה כזאת, כשאתם יושבים ליד המחשב, או לחבר את זה ישירות למחשב, וליהנות. ואני פשוט רוצה לקחת לעצמי כמה שניות כדי להבין מה העוצמה. כן חבר'ה, בהחלט שווה בקיץ, חובה, מוצר חובה. גם מי שנוסע בתחבורה ציבורית, לשים את זה אם אתם נוסעים באוטובוס, ברכבת, ומזגן לא עובד וזה קורה, יכול להיות נחמד. נחמד, נחמד, נחמד. מה שעוד ניסוי שאני רוצה לעשות עם המאוורר הזה, לפני שאנחנו נעבור למוצר הבא, לחבר אותו לטלפון. יש לטלפון שתומך פונקציית OTG, שזה אומר שאפשר לחבר פה כל מיני תקנים דרך USB. אז בואו נראה אם זה המאוורר יעבוד גם מפה. אני לוקח מתאם OTG, אני אשים לכם גם כן לינק למתאם הזה באיביי, הוא עולה משהו כמו דולר, הוא נורא זול, כן, עובד. אפשר להסתובב גם עם טלפון בצורה כזאת ולעשות רוח, כן, אבל זה כבר לא ממש חכם. אבל אפשר, מי שרוצה, זה פשוט לא נוח. כן, זה פשוט לא נוח, אבל אפשר, אפשר, אפשר. בקיצור, נחמד, מאוורר נחמד של שיומי. עוד מוצר זול ואיכותי, ואני בטוח שזה יהפוך ללהיט. אולי זה כבר הפך ללהיט, במיוחד בארץ, כי מה לעשות, בארץ נורא נורא חם. ומה רציתי לעשות עכשיו? עכשיו רציתי לפתוח את המוצר השני. זה המאוורר של שיומי, כל הלינקים יהיו למטה. ממליץ, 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 ממליץ. ועכשיו נפתח את המוצר השני, רשום שזה עלה $5, כמעט $5, שזה איזשהו משהו שקשור לבגדים. לא כל כך קראתי מה רשום פה. דרך אגב, המאוורר של שיומי הגיע קצת בעיכוב, כי הוא לא היה במלאי כשהזמנתי אותו ואז אני חיכיתי. אוקיי, הוא הגיע תוך כמעט חודש. כן, ופה יש, מה יש פה? יש פה משקפיים. אני בעיקרון הזמנתי את המשקפיים האלה כדי להגיד לכם שאל תזמינו משקפיים מאלי-אקספרס ובכלל מאינטרנט. למה? במיוחד אני קודם כל מתייחס למשקפיים הפשוטות שעולות 2, 3, 4, $5. אני לא מדבר על משקפיים האיכותיות. למה? כי אפשר בקלות להרוס את העיניים. מה שחשוב במשקפיים, ואני כנראה אעשה לזה סרטון בנפרד, כי אני ככה לא התכוננתי לסרטון הזה, מה שחשוב שיהיו שתי דברים במשקפיים כשאתם קונים. הגנת, איך זה נקרא? UV 400 או 4000. ועוד דבר אחד ששכחתי איך זה נקרא, נו טוב ברח לי, אני באמת אעשה לזה סרטון בנפרד. יש שתי דברים שחשוב שיהיו במשקפיים, יש את זה בחלק מהמשקפיים שאתם קונים באינטרנט, אבל לא תמיד, יש גם כמה דרכים שאפשר לבדוק מה יש, אז גם את זה אני אעשה את זה סרטון בנפרד, כי זה באמת, למרות שזה מוצר נורא זול, המון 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 אנשים קונים, במיוחד גם כן ישראלים,
רואים אותי, שלום. המון ישראלים קונים את המשקפיים האלה באינטרנט, ובסוף, או פשוט לא מקבלים את ההגנה משמש, במקרה הטוב, ובמקרה הרע עושים נזק לעיניים, וזה חבל. בואו אני אנסה לשים אותם על עצמי. וואלה, איתים עולה במידה, אולי תראו את ההשתקפות שלי בטלפון, הנה אני. אולי אני אפרסם את התמונה בעמוד הפייסבוק. אני לא קניתי אותם שוב כדי באמת להסתובב איתם, קניתי אותם כדי לעשות לכם סרטון הסברה על משקפיים שאתם קונים באינטרנט. זהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, לא אכפור לכם יותר מדי, תשימו לייק לסרטון, תעשו מנוי כאן. תגיבו לי מה דעתכם על התאורה, על הזווית החדשה. לא שיניתי את התאורה, פשוט שמתי קצת את התאורה, את המנורה בצד, ככה מאחורי המצלמה, אז תגיבו לי על זה, תיכנסו לעמוד הפייסבוק, תיכנסו לפורום קונים בסין, תודה רבה לכם, להתראות.